שלום לכם, אנחנו עם הדרמה בעולם התעופה. לאחר 45 שנה, ציון פדינה, מהמנהלים היותר בולטים בנמל התעופה בן גוריון, פורש לגמלאות. האם מדובר באות הזדהות עם לכתו של מנהיג קובה פידל קסטרו? לא ברור בשלב הזה, בכל מקרה ציון היקר יחסר מאוד בנמל התעופה. דבר אחד בטוח, אם נצטרך לקרוא לו למילואים, אנחנו בטח נמצא אותו שוטה דקירי בהבנה. ציון, מאוד אוהבים אותך, בהצלחה גדולה. א', מניאק היית ומניאק נשארת. הגיע הזמן לפרוש, ציון. גם אתה, הילד הנצחי, הגעת לגיל של הפרישה. אני מכיר אותך עוד ביום שנולדת, את משפחתך ברמלה. משפחה יפה, היינו קוראים ברמלה למשפחתך. עשית עבודה נפלאה, הן במרכז תאום והן כמנהל תורן. למרות הכל, הצלחת והיית מנהל תורן אחד הטובים. שיהיה לך כל טוב, תהנה אתה ומשפחתך ועד 120, למרות שתמיד אתה נראה בן 40, מה לעשות? להתראות. ציון ידידי היקר, ברור שזו הפתעה שדמות תורנית מברכת אותך לצאתך לגמלאות. מאחל לך אריכות ימים ושנים טובות מתור הרחבה ידידך חגי הלוי, בית חב"ד פרוסת היהלומים. גם יש לי הכבוד להיות, היה לי הכבוד גם להיות שכן שלך, גם לעבוד איתך. אני מאחל לך בריאות, שנים טובות של עושר, טיולים עם המשפחה שלך, ורק טוב, אולי ציון. שישים שניות, מי זה ציון פדידה? הגבר הכי יפה במתחם נתמג, ציון, אדם אהוב, מחלק נשיקות לכל העולם, אנחנו אוהבים אותו, ציון ימשיך להיות חבר, תמיד הוא יהיה איתנו בנתמג, הטיולים הכי יפים שעשיתי בחיים עם ציון. ביי ציון, תצליח ושיהיה לך הרבה בריאות. שאנחנו אוהבים אותך, אהבה גדולה, מכל הלב. זה אפילו קשה לתאר, מה נעשה שאתה תפרוש? מה נעשה? אני באופן אישי רוצה להודות לך על הזכות הגדולה שהייתה לי לפגוש אותך ולעבוד במחיצתך. ואפשר להגיד גם להיות המנהל שלך, למרות שלהיות מנהל שלך זה משימה כמעט בלתי אפשרית. אבל אתה איש שמאתגר וחושב, ואיש של אנשים, ויודע להוביל אנשים בדרך הכל כך מיוחדת שלך. ומה נאחל לך? רק טוב. בריאות. ובריאות טובה, נכון? בריאות ולעשות חיים, זה הכי חשוב. ותהנה מהמשפחה, מה שאתה כל כך אוהב. שיהיה לך הרבה זמן ליהנות מהם, ולהם ליהנות ממך. אנחנו נשארים כאן. אין ברירה, וידה לא מאשר לנו פרישה מוקדמת. ואנחנו כבר מתגעגעים, ציון. לא, אוהבים מאוד. אל תשכח אותם. ביי, ציון. כשאתה בא לעבודה בבוקר, אתה אף פעם לא יודע איך אתה מסיים את המשמרת. התפקיד הוא כל כך מגוון, כל כך מתפרס על מיליון רבדים. זה היופי גם בתפקיד. כשאני נכנס למשמרת, הפעולות הראשונות זה א', להוציא דוח, לראות לקראת מה אני הולך, כמה נושאים יש לי, כמה תנועה מצפה. הדבר השני, אני מוציא דוח של עם מי אני עובד, שזה מאוד מאוד חשוב לי. המערכת היחסים האישית הזאת היא בעיניי עושה לי את העבודה הרבה יותר קלה. יש לי פה במשרד, כמו שאתם רואים, אפשרות
לשלוט כמעט על הכל. במבט אחד אני יכול להגיד לך שכרגע אין לנו בעיות, לא בביקורת גבולות, לא בכניסות, לא ביציאות. האופי של העבודה בשדה, שאתה יכול להסתכל על המצלמה עכשיו, ותוך חצי שעה, אפילו פחות, יכול הכל להתהפך. זה יכול להפוך ברגע לנקודת עומס. אני יכול לשבת פה במשרד ברמה העקרונית ולשלוט בשדה בלי שום בעיה. לראות את הבעיה בעין זה לא לראות את הבעיה במצלמה. ואני משתדל להיות כמה שיותר בשטח. זה האופי שלי. קשה לי לשבת על הכיסא הרבה. אני יכול לעשות בין 10,000 ל-15,000 צעדים במשמרת. אני גם מנצל את זה, לא להשמין, כי אנחנו אוכלים פה, אוכלים טוב פה. אנחנו לא יכולים להתלונן על האוכל. והדבר השני, אני אוהב לראות אנשים. אני משתדל כל יום לתת את המשקל שלי במקום אחר. גם שיראו אותך, אנשים מאוד שמחים לראות אותנו בשטח. לא תמיד בגלל העבודה. תמיד הם רוצים לשמוע מה עושים, מה לא עושים. קצת לרחל, זה לא מפליא אותי, כי כל מי שעובד בשדה זה אנשים שאוהבים את השדה. אני קורא לזה, זה מחלה מאוד קשה, שאנשים נפגעים בה, לא יכולים לצאת ממנה. ואני אחד מהם, אחד פגוע אמנם למעלה מ-45 שנה. אני מרגיש כל פעם שאני בא לעבודה, אני מרגיש כיף לבוא לעבודה, ולא כל אחד יכול להתגאות בזה. אבל באחריות אני אומר לכם, השדה שלנו מצוין. מאחל לך הרבה בריאות, הרבה הצלחה והנאה בהמשך. ציון, איך אתה עוזב אותנו? השנים הכינו אותך לתפקיד האמיתי שלך שעומד להגיע עכשיו, וזה ריצה לתפקיד הנשיאות בקובה. אני בטוח שתמלא אותו בהצלחה רבה. ציון, אהובי! קשה מאוד לתמצת את כל השנים שהיינו ביחד חצי דקה, אבל אוכל להגיד שאני עקבתי אחריך עקב בצד אגודל. עבדנו בשיתוף פעולה. אני רוצה להגיד לך שכל דקה איתך הייתה חוויה, גם בעבודה וגם בחברות האמיתית. אתה חבר אמיתי, אתה בן אדם מדהים, ואני רוצה לאחל לך את כל הטוב שבעולם. אוהבים אותך, משפחת אמסלם. נאווה ציון, שיפור ינה. אנחנו רוצים לאחל לך מדור ינה. שיהיה לך פרישה נעימה. נאווה, ותכין לנו כל יום קושקוש. ותביא לנו שיפור על העמר ג'יאלה. זה משני זהי, נאווה. ציון, לא מאמינות שאתה עוזב, עכשיו בנימה רצינית, לא הגיונית. תחזור, תחזור, ציון, תחזור. האבא שלנו, מי דאג לנו לסנדוויץ' טוניסאי לקוסקוס של שולה? שאמר שסוליקה, סוליקה ממודיעין. יאללה. אנחנו דורשות פעם בשבוע מילואים לימי שלישי לדאוג לנו פה לאיזה אוכל. ימי שלישי, 12 בצהריים, התייצבות פה. חדר ישיבות, קוסקוס, סנדוויץ' טוניסאי. וקוסקוס של מורן, מורן הבטיחה ביום שאתה מגיע למילואים ממכינה קוסקוס. הבטחתי לך, והרבה הרבה חריף. עכשיו שרציה מה נאכל. ציון קרא, שיהיה בהצלחה, אוהבות עליך. תחסר לנו. ותעשה רק כיף וחיים. וצער ושעת, אתה יודע. יאללה ציון! משיקות! החברות שלנו היא בילד אין. היא בלתי ניתנת לשינוי ואף אחד לא יכול לגרום. להפריד בינינו, זה בנדם ובנפש, ואינשאללה עד 120 שתמשיך להיות כמו שאתה, יפה, נמרץ ואוהב את החיים, אמן. ציון ימזרו, ויש לי רק דבר אחד להגיד לך, שתמשיך ליהנות כפרה עליך, בהצלחה ושיהיה רק כמו עכשיו. ציון, מה שאתה הכי אוהב? טוב, למרוקאי העתיק הזה הגיע הזמן לצאת אל החיים הטובים, ללילות, לימים, עם הרבה טיולים. אני אוהב אותך מאוד, מאחל לך את כל הטוב שיש בעולם, ואני בטוח שאני אראה אותך יותר כשאתה תצא לפנסיה מאשר ראיתי אותך עד היום. אמן.
אז באמת שיהיה לך בהצלחה מכל הלב, באמת אוהב אותך. ציון, הרבה בריאות, ברכות, ואתה יודע, אנחנו לא נפרדים, זה בקטנה בשביל המסיבה, זה הכל. יותר ליהנות נשמה שלי, כלום לא עוזר לי על העולם. הרבה שמחה, הרבה חיים, הרבה עושר נשמה שלי. הנה על העולם, מה אני אעשה? ומה הוא עובד? כן. זה נראה נוכל באלוהים. בעיניים שלי נוכל. עכשיו הנה, הוא פה אוכל בשר, מה אתה אומר על זה? לאחרי הנוכלות. לאחרי הנוכלות. ואמא שלי אחרי הקיצה. הוא פה בעבודה, איפה הוא עובד? אלא, פה זה במאני טיים של הנוכלות. איזה יופי, נוכל מקצועי. אלא, מה אני אגיד לך? שתעבוד ותקבל את הכסף ביושר, באמת, לא בנוכלות, זה לא יפה. זה תאגיד, זה נגיד בנק ישראל. כן. הגנתי לך. רחמה. בסדר? יש להגיד עליו, הוא נראה לך את שוב את החיים. כן? כן? ומה הוא עובד? יש לו פרצוף של נהג מסעית. נהג מסעית איפה? נערף. מה, אתה יודע שאלות שואל אותי. מה הוא עובד נראה לך? זה? אני נראה לי סוחר בשר. אני אתן לך רבז, הנה, סתכל. בן אדם אוהב בשר. אז יש לו מסעדה של בשרים, אבל נראה לי חוץ מהמסעדה של הבשרים הוא גם... איזה מסעדה? יש לו פרצוף של מסעדה? יש לו פרטיה, נו... כן, יש לו קלפים של קלפים של הימורים. אבל אני רוצה לאחל לך הצלחה בפנסיה, שתצא בקרוב, כפי ששמעתי, ולהתראות. כל טוב. הצלחה. הצלחה. תבוא לבקר, מקלים. חיים, בריאות. הגבר הכי שרמנטי. ציון, אתה תרשה לנו. הגבר הכי שרמנטי, תרשה לנו. נכון. הגבר הכי שרמנטי בשדה עוזב. מרוקאי הכי יפה. חול עיניים. אבל זה נכון. הוא באמת המרוקאי הכי יפה שהיה פה. אין מה. אין מה רק. ציון, הדוגמן. קודם כל, אני רוצה לאחל לך המון בריאות בפרישה. אתה יכול להיות דוגמן, אתה לכל הדעות, אתה נראה בן 25, אתה יודע, המחלקה הזו, אנחנו עברנו איתך כברת דרך, אם זה בחירומים, אם זה במצבים קשים אחרים, וגם שמחות. יאללה ציון, שיהיה לך רק בהצלחה. ציון, אוהבים אותך, ציון, בהצלחה. הצלחתי לעמוד באהבה שלך לחריף. תמיד ניצחת, כל מה שהבאתי לך זה היה לא חריף בשבילך, ואתה תמיד תמיד מוזמן לתחנת הכיבוי, כי אתה בן בית פה ואנחנו כולנו אוהבים אותך. תצליח. כפוף לחריף. תגיד לו, תסדר לו אישור שיבוא לאכול דגים בשבת. אני אסדר לך אישור לבוא לאכול חריף ביום שבת. אל תשכח לבוא אלינו בשבתות. כן. ציון אחי היקר, קשה לי להאמין שאני צריך לסכם 33 שנות היכרות. מרגיש כאילו אתמול הכרנו. אני כבית צעיר ואתה 1-5. אתה איש שכיף להיות בחברתו. ותזכור תמיד שיש לך פינה חמה אצלי בלב. בסיר תחורות ותעשה מה שאתה רוצה אחרי המילים היפות האלה. יאללה אח שלי, תחפף מפה. ציון, אתה חבר אמיתי. אתה רגיש, אתה קיימת לך תודעת שירות ורצון לעזור לכולם, בין אם זה עובדים, בוודאי אם זה נוסעים, ובוודאי אם מדובר בילד שאיבד דרכון, או באימא שלא מוצאת את הילד, אתה תעשה את הכל עד שלא תמצא להם פתרון. זה אתה ציון. אני מתחיל בחפיפה, ויש לי פה את הצלחת עם הגרנולה שאתה אוכל כל בוקר, והנה אני כבר מתחיל בחפיפה. אז ציון, את כל הטוב שבעולם. בהצלחה בדרך החדשה, אני מאמין שתדע לנצל כל רגע ולדעת איך להמשיך ליהנות בדרכך אתה, שאתה יודע איך ליהנות. אתה חבר, אתה כבר לא חבר, אתה אח מקסים
שתמיד היה לעזרה שצריך אותו, ואני מאוד אוהב אותך, ואתה תחסר לי, ואני מאחל לך את כל הטוב שבעולם, כי מגיע לך. ואל תשכח, תמיד שאתה צריך שמן איתך. תודה. ציון ידידי היקר, היה כיף לעבוד איתך, ויהיה כיף להמשיך לראות אותך. אני רוצה לציין דבר אחד, אל תשכח, והאף שלך אומנם יפה, אבל שלי לא הכי גרוע. בנימה הזו אני מברך אותך להצלחה מחוץ לנמל התעופה בן-גוריון. אני רוצה להגיד לך שכוסון כמוך עוד לא יהיה ברשות שדות התעופה. אני רוצה לאחל לך הרבה הרבה הצלחה בהמשך, שתזכה לעוד הרבה שנים טובות ותישאר בן אדם מקסים כמו שאני מכירה אותך. אמן. ודידה שושו. ציון היקר, נפלה בחלקי הזכות והעונג להכיר אדם כמוך, תחסר בנוף שדה התעופה. רוצה לאחל לך בהצלחה בכל. אתה חבר יקר, אוהבת אותך. ניצה. שמה שלי ציון חולה עליך, כבר מתגעגעת אליך, שיהיה לך בהצלחה. בודהו! כל הזמן שהוא מתקשר אליי, בודהו! יהיה בריא. הרבה בריאות, הצלחה ציון! אוהבים אותך לשמה! ציון היקר, אני רוצה להודות לך על כל מה שעזרת לי עד היום. על כל הדברים שאני הגעתי בזכותך, הכל בזכותך. תודה רבה ונתראה בהמשך. אח שלי, אני מאחל לך חיים טובים, הרבה התחלות חדשות בחופש שלך, טיולים מעניים. בקיצור, אשתחב, תעמל, פר עליק, אוהב אותך. שיהיה בהצלחה ציון, אוהב אותך למרות הכל, תמשיך להיות מניאק. וחביב מר פדידה, חברי היקר, איש משפחה ענק, לב רחב, תלך קדימה כמו שאתה, עם הספונטניות שלך, עם האהבה שלך, עם הלב הענק שלך, אוהב אותך. למרות שאתה פורש לגמלאות, אני לא נפרד ממך ואין לי כוונה להיפרד ממך, ואני אמשיך לבלות איתך ולהתראות איתך עוד הרבה הרבה שנים, כפי שעשינו בעשרות השנים האחרונות. אבא יקר, הבנתי שעושים לך סרטון לפני שאתה יוצא לפנסיה, אז רציתי להגיד לך כמה מילים. אהבתי מאוד לבוא איתך לעבודה, לאכול בקבעות, לנסוע לסאגווי, לקרוז לאנשים באוטו שלך, וגם לאכול בפריים, וגם סתם ללכת איתך לחברים שלך בעבודה. מאחל לך הצלחה בהמשך הדרך ואוהב אותך רון. היה לי כיף גדול לעבוד איתכם, ואני לא עוזב, אני אבוא לבקר אתכם, אולי אני אכניס איזה מטוס אחד או שניים. אתה זוכר? Oh.